ארוחת לילה. 10:30, 11, משהו כזה. אורז חם, רותח. לבבות. רוטב. הרבה רוטב. יש הרבה אורז. בתאבון לי. וואי, זה כיף לי. וואי, זה לוהט. מלח בטוח חסר לי. לילה טוב. ניתן לזה איזה זסט קטן ללילה טוב, שנרגיש משהו. זה לא חריף פשוט. שמתי בלבבות שלי גרוס ופלפל חריף, זה לא חריף עוד. עכשיו אפשר להגיד לילה טוב. איזה כיף. רוצה טרוטר. למי ששאל אותי ושאלה אותי מה זה הבצלצלי פנינה, אז בדיקת מוצרים זריזה. בצלצלי פנינה בחומץ, סטאר פוד, יש מלא יצרנים כאלה, וזה מעדן. זהו, עכשיו באמת אפשר להגיד בתאבון לי.